היישוב נגוהות עלה לקרקע ב-1988, יישוב מבודד בדרום החברון. הגישה אליו מאז הסכמי אוסלו דרך הרשות הפלסטינית. היישוב מתוכנן להיבנות על 3 גבעות. מהגבעה הראשונה, שאוכלסה כולה, עברה משפחת בן דוד בשנת 2002 לגבעת הבוסטן, וב-2008 עברה לגבעה השלישית, גבעת בית הכרם, שם הקימה משפחת בן דוד בית, אחרי שכבר קודם נטו במקום כרם לייצור יין. הפסטורליות לא נמשכה זמן רב. כשפרצה מדיניות ההקפאה, האוסרת על יהודים לבנות ולהתרחב, ביתם נהרס על ידי המדינה בנובמבר 2009. שוב בנו ושוב הרסו. הכרם בינתיים גדל, הגיע לשנתו הרביעית, שנה בה משפחת בן דוד קיוו לראות ברכה בעמלם. באמצע חודש יוני 2010, ערבים הציתו את הכרם ורוב עמלם הלך לטמיון. טוב, אנחנו נמצאים בכרם של נתן ויהודית בן דוד מנגוהות. לפני כמה ימים הייתה פה שריפה קשה שפגעה בכרם וחלק רציני מהכרם נפגע. אנחנו נראה עכשיו את הפגיעה בגפנים. זאת גפן בשנה רביעית. הכרם הזה היה ממש לפני בציר, בעוד חודשיים היה אמור להיות כאן בציר והשריפה פגעה בפרי. זה פרי שהוא בלי ספק לא מסחרי יותר, ובחלק נכבד מהגפנים הם גם נשרפו והן לא תהיינה טובות גם לשנה הבאה. בגפן נורמלית, ברגע שאתה מקלף, אתה רואה צבע ירוק וחיים, כאן זה צבע אפור, הגפן הזאת מתה, את הגפן הזאת יצטרכו להחליף, וזה אחרי שעבדו עליה 4 שנים מיום הנטיעה והדליה והשקיה וכל הטיפולים, הכל פה ירד לטמיון. הלכו פה משהו כמו, אני מעריך, 2,000 בקבוקים של קברנה סוביניון, לפחות. בערך חצי מהיבול פשוט התייבש, וגם כל המערכת השקיה, כל הצנרת נמסה. אך לא משפחה כבן דוד מרימה ידיים. הם מקווים לשקם את הכרם, לטעת, לפרוס צנרת מחדש, להדלות את הגוונים ולחכות 4 שנים. אנחנו משתדלים לעמוד באתגרים של ימינו. אנחנו מנסים ליישב את הארץ בכל מחיר. והמחיר כבד, אבל אנחנו ממשיכים. קרן ייבנה לבנייה, הרחבה והתיישבות בגבעות יהודה, מיסודה של נשים למען עתיד ישראל, נשים בירוק, נרתם לעזרת משפחת בן דוד. כדי שאפשר יהיה לשקם את נזקי השריפה, דרושים 50,000 ש"ח, סכום קטן למשימה לאומית גדולה. היו שותפים. מאיפה הכוח להמשיך? מהקדוש ברוך הוא, מהמטרה, מהייעוד שיש לכל בן אדם להתאמץ לתיקון עולם חוד שדאי, ליישוב ארץ ישראל. ברוך השם, ממשיכים, כמה שיהיה כוח.